שהייתה מכת הרבה, שהיכה את כל הצומח במצרים, יצא לנו לפי החשבון, איזה התאריך? ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות. אותו יום שדנים את כל הצומח בבריאה, ובכל העולם, לכל העמים, לכולם דנים את זה, אם זה יצליח או לא יצליח, ואם כן, כמה ואיך, זה ט"ו בשבט, זה נקרא ראש השנה לאילנות, כי יום ראש השנה זה מושג של יום הדין, שבו דנים, באותו יום בדיוק שדנים את הצומח, באותו יום הקדוש ברוך הוא הביא על המצרים את מכת הרבה שהכתה בכל הצומח. ואנחנו רואים איך התורה שלנו היא נצחית, איך היא מתקיימת בכל הדורות, בכל שנה ושנה, וכאשר חלילה לא זוכים, אז בט"ו בשבט נגזר הגזרה של מכת הרבה. וכשזוכים, אז בט"ו באדר, זה חג פורים, זוכים לאור הגנוז, לכל השנה שיהיה לנו את מלכות השם, ובט"ו בניסן, זה הבחינה של הגאולה, ואז הבחורות של הקליפה, של הטומאה, מקבלים את המכה שלהם.